שאלה שלישית במבחן 3 יחידות, קיץ 2010. נקרא אותו קודם כל. הצלעות של המלבן ABCD, המלבן הזה, מקבילות לצירים. זה מקביל לציר, AB מקביל לציר X. בואו נסמן לנו כאן מערכת צירים כזאת. זה X, זה Y. אני יודע ש-AB מקביל לציר X ו-AD מקביל לציר Y. M היא נקודת המפגש של אלכסוני המלבן. M היא הנקודה של מפגש של אלכסונים. נתון B שווה, B הוא במקום 8-11, אז בואו נסמן את זה. כאן 8-11. ו-M הוא 6-8. עכשיו, אנחנו צריכים א', מצא את שיעורי הקודקוד D, את זה, פרט את חישוביך. עכשיו, קודם כל אנחנו צריכים לדעת, בואו נכתוב כאן א'. מכיוון שבמלבן האלכסונים נחצים, מה אנחנו יודעים? אם הם נחצים זה אומר ש-M הוא בדיוק באמצע הקטע DB. אז M הוא אמצע הקטע DB. עכשיו, בעצם אנחנו יודעים את הקורדינטות של האמצע ויודעים של אחד הקצוות, ואנחנו רוצים את הקורדינטות של D, כלומר איזשהו XY שאנחנו לא יודעים. בואו רגע נחשוב על זה. מבחינת ה-X, את ה-X הזה אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שה-X שלו הוא 6 ושלו הוא 8. אנחנו יודעים שזה צריך להיות, ש-6 הוא האמצע. אז בואו נראה, מפה לפה ירדנו 2, מ-8 ל-6 ירדנו 2. אנחנו צריכים בעצם לרדת עוד 2, אז זה 4, ה-X צריך להיות 4. אותו שיקול אפשר לעשות עם ה-Y. ה-Y פה הוא 11, ירדנו 8, כלומר ירדנו ל-8, כלומר ירדנו 3. אנחנו צריכים לרדת עוד 3. 8 פחות 3 זה 5. אז אני יודע עכשיו שזה 4.5. זה דרך אחת שאפשר לפתור את זה וממש להסביר את כל הצעדים האלה, אבל אפשר גם יותר טכני עם נוסחאות. אני יודע שה-X שאני מחפש ועוד ה-X שאני מחפש ועוד ה-X שלו, 8. אם אני עושה ממוצע ביניהם, אני מחבר ומחלק ב-2, אני יודע שאני צריך להגיע ל-6. ל-X של האמצע. וזה משוואה שאני פשוט יכול לפתור. זה X פלוס 8 שווה ל... אני מכפיל ב-2 זה 12, מעביר את ה-8 לצד השני, אז X שווה ל-4. אוקיי, ואותו דבר עם ה-Y בעצם. מה אני יודע? ש-Y ועוד 11 לחלק ל-2 צריך להיות שווה ל... 8. אותו רעיון, אז y פלוס 11 צריך להיות שווה ל-16, אז y שווה ל-5. סליחה. רגע. y שווה ל-5, בדיוק כמו שיצא לנו קודם. אז d שווה ל-4.5. אותה תוצאה. התשובה. אוקיי, זה היה סעיף א', סעיף ב', רשום את שיעורי הקודקוד A. עכשיו, פה אנחנו יכולים פשוט להסתמך על זה שזה מקביל ל-Y או מאונח ל-X, כלומר ה-X פה וה-X פה זה אותו X, אז ה-X שלו צריך להיות 4 גם כן. וה-Y שלו צריך להיות, בגלל שזה מקביל לציר X, ה-Y שלו צריך להיות שווה ל-11. אז זהו, מצאנו את השיעורי הזה, אז בואו נכתוב ב' A שווה ל-4.11, כי שיעור ה-X זהה לזה
לא ביקשו מאיתנו לנמק, אבל ננמק בכל מקרה. לזה של D, ושיעור ה-Y שווה לזה של של B. אוקיי, אז זה א' וזה ב', חשב את שטח המלבן ולפרט. אז בואו נראה, נכתוב כאן את התשובה של ג'. אז בשביל שטח מלבן אני פשוט צריך לכפול אורך ברוחב, כלומר צלע בצלע. אז בואו נראה, מה האורך של הצלע DC קודם כל? DC, בואו נחשב את האורך שלו. אז כאן על ציר ה-X מדובר ב-8. אני רוצה לדעת את האורך, אני מפחית את ה-X שלו, זה 4. 8 פחות 4, כלומר פה זה 8 על ה-X, כאן זה 4 על ה-X, 8 פחות 4, אז האורך הוא 4. אז אני יודע את DC ו-AD בו נמצא. האורך של AD, אז כאן זה הפרש של Y. הגובה פה זה 11, פחות הגובה פה שהוא 5, אז זה 6. אז זה ה-S, נגיד השטח של המלבן, S נכתב מלבן, שווה ל-DC כפול AD, שזה שווה ל-4 כפול 6, שזה שווה ל-24. מה היחידות פה? לא אמרו לנו שמדובר בסנטימטרים, מדובר ביחידות, אז נכתוב יחידות שטח, או יחידות מרובעות. כלומר, כל יחידה שלנו זה בעצם ריבוע של... כל יחידת שטח זה מרובע כזה שזה 1 על 1. אוקיי, אז זאת התשובה.